20 שירי אהבה ושיר אחד על מרק קובה. שיר אהבה מספר 13, קורא בדם הפדה, מצולם בסניף סטימצקי ברחוב בן יהודה בירושלים. יש לך מזל שחזרתי מארץ בודהיסטית, מהמיה דבי שוכחת אותי על הדרך ללוד. אני על הדרך מלוד, חזרתי מארץ בודהיסטית, אל קירות פלורנטין החופנים חטא שלי שתיארת. על הדרך מלוד קורא בדם הפדה, הוא עליו בי, הלם בי, גנב ממוני, בהם החושבים מחשבות כאלה לא תחדל האיבה. שמש של לוד על פדחת אביך הקנדי, על גג אוטו של מישהו, מישהו? מה המיה דבי, אמו של הגאוטמה, עזרי לי, אני זקוק לאלה? במקדש בבירת הגבעות, אוחזת ענף של עץ בודי, אמו של הגאוטמה, שפחותיה שלוש, מותחות יריעת בד אדום סביב גופה, מחסום מפני החולין. גם את הרבה יותר מוגנת מפדחת אביך הקנדי. במקדש בעיר גלה, אישה מבירה אגוז קוקוס, ואז מנפצת אותו, שולחת את הזעם ללקשמי דבי. אני, על הדרך מלוד, קורא בדם הפדה. היא התלה בי, שיחקה בי, עשתה אותי לכדור. בהם שאינם חושבים מחשבות שכאלה, תחדל האיבה. את חדלת, מיה דבי, אני לא ומי שהוא לא, חבריי וקירות פלורנטין, הבלתי בודהיסטיים, לא. פדחת אביך הקנדי, עכשיו באור, עכשיו מוארת.